אולם הפעם אני רוצה לדבר על הנושא של הנאיביות של הילדים ועל החוכמה הגדולה של המבוגרים. כמובן שהכל במרכאות. מי שהתבונן יראה שילדים הם הרבה יותר שמחים, החיים שלהם הרבה יותר טובים, לפחות בדרך כלל, בממוצע, בדרך כלל ילדים יותר שמחים. עכשיו, ילד שהוא לא שמח, זה בגלל שהוא מתחיל עכשיו כמו מבוגר, הוא לוקח את החיים בצורה קשה, הוא נכנס לדיכאונות, פחדים וכו'. אבל ילד מטיבו, הוא שמח. והמבוגר לעומת זאת, ככל שאדם מתבגר, ככה החיים הופכים להיות יותר קשים, הכל מתחיל להיות בכבדות, החיים פחות מעניינים, הוא פחות משיג ריגושים בחיים, כי ילד קטן, מכל דבר הוא מתרגש, אבל אדם מבוגר, זהו, הלך עליו, הוא כבר התבגר, הוא כבר קיבל שכל במרכאות שגורם לו לא ליהנות בחיים. ואם אנחנו נתבונן, אנחנו נראה שאחד היתרונות שיש לילדים על פני מבוגרים זו נאיביות. מה זאת אומרת נאיביות? ילדים מטבעם הם הרבה יותר אופטימיים במרכאות מאשר מבוגרים. ולמה? כי הילד פשוט עוד לא מכיר את מגבלות היכולות שלו. ילד מבחינתו כשהוא הולך לישון הוא חולם שהוא סופרמן. ילד מבחינתו חולם שהוא יכול לרחב באוויר, הוא לא יודע שהוא עוד לא יכול. ילד מבחינתו, ילד קטן תינוק, הוא רואה את האש, הוא מכניס את היד לאש, הוא לא יודע שהוא מוגבל. הרעיון הוא שהאדם נולד בלי לדעת על המגבלות שלו, וכאשר הוא מתבגר הוא יודע על המגבלות שלו, ואז בעצם כשאתה יודע על המגבלות שלך אתה מתחיל להרגיש רע, כי מה זה אדם חופשי? למה אדם מאושר? כי הוא לא יודע שהוא מוגבל, הוא עושה מה שהוא רוצה, הוא מאושר. אבל ברגע שהוא מתחיל להגיד, ברגע שהוא מתחיל להבין שהוא מוגבל בזה ומוגבל לזה ומוגבל בזה, במילה הוא הופך להיות פחות מאושר. ואם אנחנו נתבונן על עוד דבר, אנחנו נראה שאחד הדברים שיש אותם רק לילדים ולא למבוגרים, זה העניין של סרטי הילדים ואגדות הילדים. כי ילדים, לדוגמה, יש להם הרבה סיפורי אגדות, אגדה כזאת ואגדה כזאת, ובמקרה גם רוב ככל האגדות נגמרים ב-happy ending, בסוף טוב הכל טוב, וחיו באושר ובאושר. והילדים הם פשוט נאיבים במרכאות, ולכן הם מאמינים לסיפורים האלה, באמת מאמינים שיש איזה עולם יפה, ושבאמת יש דברים כמו באגדות, דברים נוצצים, וכל מיני דברים, כל הסיפורי האגדות שהמבוגרים, החכמים הגדולים, לא מאמינים בדברים האלה. וכפי שהסברנו אותם הפעם אחת, השלמות זה החיבור של ההפכים. כי בעולם, הילד, כאשר הוא נולד, יש לו גם את הכוח של המבוגר, וגם את הכוח של הילד. זאת אומרת, הילד הוא בעצם מבוגר שעוד לא התפתח. והמבוגר זה ילד מודחק. זאת אומרת, באדם יש בתוכו גם את הכוח להיות אדם מבוגר וחושב, וגם להיות את הכוח, וגם את הכוח להיות ילד שכביכול נאיבי ותמים. והשלמות זה כאשר האדם מחבר את שני ההפכים האלה. זאת אומרת, האדם צריך להגיע למצב שבו הוא גם משתמש בשכל שלו כמו אדם מבוגר, כי בסדר, יש לך שכל, אתה צריך לדעת לא להיכנס לתוך האש, אבל אף על פי כן בחוויה הסובייקטיבית שלך, אתה צריך לחוות את המציאות כמו ילד שלא יודע אפילו שהאש שורפת. הוא אפילו לא יודע להבדיל בין אש ללא אש. הוא לא יודע שזהו מוגבל וזהו לא מוגבל. זאת אומרת, אתה צריך לדעת שאתה לא יכול לרחף כמו ציפור, מה שילד לדוגמה לא יודע, אבל מצד שני אתה צריך לחוות את המציאות דרך העיניים הנאיביות של הילד, שבו הוא כן יכול לעוף כמו ציפור, שבו הוא כן כל יכול, הוא כן יכול לעבור דרך קירות, הוא כן יכול לעשות, להגיד משהו ושזה יקרה. הרעיון הוא שבן אדם צריך לחבר את שני הכוחות האלה, ורק אז הוא אדם שלם. כי הילד, מה שקורה אצלו זה שהוא חושב שהוא יכול לעשות הכל והוא מאושר, פשוט בגלל שאין לו שכל. ברגע שהוא יתחיל להיות לו שכל, הוא יגלה מהר מאוד שהחיים זה לא צפיחית מדבש, מה שנקרא, הוא יגלה כמה הוא מוגבל, ושהוא מוכרח לעשות דברים וכו' וכו', ואז יגביל את האושר שלו. ולכן גם הילד, האושר שלו זה לא פנימי לגמרי, כי האושר שלו הוא לא אושר שכלי, זאת אומרת, הוא מאושר רק בגלל שאין לו שכל והוא לא יודע מה הוא מוגבל. לעומת זאת, המבוגר יודע מה הוא מוגבל, יודע שהוא מוגבל, יש לו שכל, אבל הוא לא מאושר, וצריך לחבר את שני ההפכים האלה. והשאלה היא זה בעצם, איך בן אדם יכול לחבר את שני ההפכים, את שני ההפכים האלה של הילד והמבוגר? והתשובה היא שיש מקום אחד שבו מתחברים כל ההפכים. המקום הזה זה בשורש של המציאות. מה זאת אומרת בשורש של המציאות? בפרספקטיבה הפנימית ביותר של המציאות, כל אחד ואחד יכול לעבור דרך אש, האש לא שורפת, כל אחד ואחד הוא כל יכול, כל אחד ואחד הוא מושלם, כל אחד ואחד הוא יש לו את סך כל היכולות, את סך כל התכונות, את סך כל הדברים.
בפרספקטיבה הפנימית של המציאות, הדברים שם הרבה יותר נאיבים במרכאות מאשר מה שילד מדמיין. זאת אומרת, כל סיפורי האגדות בעולם הם פחות יפים, הם אפילו לא מתקרבים לקמצוץ, או אולי הם רק קמצוץ, מתוך הפרספקטיבה של האחדות של המציאות. כי כל הדברים היפהפיים שיש באגדות, כל הדברים, כל העולמות היפים, כל הדמויות היפות, כל האגדות היפות, כל ההרפתקאות היפות, כל האוצרות היפים, מה שמלמדים ילד שיש איזה עולם יפה, והוא רואה את זה בכל מיני סרטים וסיפורים ואגדות על דברים יפהפיים, כל הדברים האלה הם רק טעימה קטנה של מה שיש בארץ האפשרויות הבלתי מוגבלת, שזה הארץ של האחדות. כי בפרספקטיבה של האחדות, שם החיים הרבה יותר טובים מאשר בארץ הפלאות. כי בארץ הפלאות עדיין אתה מוגבל לכללים כאלה ואחרים, וגם הקוסם, גם הוא מוגבל לכללים כאלה ואחרים, כי גם הכוח שלו מוגבל וגם הוא חוטף מכות פה ושם. אבל בפרספקטיבה של האחדות הפנימית, שם זה עולם שכולו טוב, שם זה הגן עדן יותר טוב מכל האגדות, יותר טוב מכל האגדות. והרעיון הוא שכל אחד ואחד יכול להגיע לדבר הזה, והרעיון הוא שיש בעולם שלנו שתי פרספקטיבות. יש את הפרספקטיבה של הנפרדות, שבו יש טוב ויש רע, ויש דברים שאתה יכול לעשות ויש דברים שאתה לא יכול לעשות, ויש הבדל בין טוב לרע, ויש הבדל בין רוצה ללא רוצה, ויש הבדל בין אש ששורפת למים שלא שורפים, ויש דברים שאתה צריך ויש דברים שאתה לא צריך, ויש שם את כל המוגבלות וכל הנפרדות. עכשיו, הילד שהוא נולד עוד אין לו את השכל לדעת להבדיל בין הדברים, לכן הוא לא מרגיש מוגבל, כי ככל שהדברים יותר מוגדרים, ככה אתה יותר מוגבל, כי יש לך גדרות, יש לך גבולות, את זה אני יכול, את זה אני לא יכול, זה אפשר, זה אי אפשר, זה אני חייב, זה אני לא חייב. וככל שהדברים יותר מוגדרים, יותר נפרדים אחד מהשני, ככה האדם נמצא יותר בתוך צמצומים, וכך הוא מרגיש יותר דיכאונות, כי גם את זה הוא לא יכול, וגם את זה הוא לא יכול, וגם את זה הוא לא יכול. הוא יותר ויותר ברור לו מה הוא לא יכול, ויותר ויותר ברור לו מה רע לו ומה חסר לו. הילד לעומת זאת, אין לו את הדברים האלה. והרעיון הוא שכל אחד ואחד יכול להגיע לפרספקטיבה של האחדות של המציאות, לחבר את הנפרדות אל האחדות. ומה זה אומר בפועל? בפועל זה אומר שכל בן אדם צריך להתבונן אל תוך תוכו. והסברתי כבר הרבה פעמים לדוגמה, כל אחד ישאל את עצמו מה אני באמת רוצה, או מה המשמעות החיים שלי, או מה זה המציאות הזאת, או למה היא קיימת, או למה אני קיים. הרעיון הוא שבן אדם צריך להתבונן על הדברים האלה, ומי שיתבונן פנימה אל תוכו, בסופו של דבר הוא יהיה בחיבור של הנפרדות והאחדות. זאת אומרת, הוא ישתמש בשכל האנושי שלו בעולם שלנו של הנפרדות, והוא ידע שהוא לא יכול להכניס את היד לאש, והוא כן יכול להכניס את היד למים, אבל את כל הדברים האלה, את כל המגבלה הזאת, הוא יחווה אותה דרך נקודת המבט של האחדות, שבה אין שום מגבלה בשום דבר. כשאני אומר אין שום מגבלה, אני מתכוון להגיד שאפילו צד ימין וצד שמאל, שניהם נמצאים בכלל באותו מקום. אתה אפילו לא מוגבל. כשאתה הולך ימינה, אתה לא מוגבל ללכת רק ימינה, כי מה? בן אדם הולך לצד אחד, הוא בעצם מוגבל לא ללכת לשאר הצדדים. כל בחירה שאתה בוחר, אתה מוגבל לא לבחור את שאר הדברים. אבל בפרספקטיבה של האחדות, בפרספקטיבה הפנימית ביותר, שם שום דבר לא מוגבל. ומי שיתבונן לעומק ויגיע לפרספקטיבת האחדות, הוא יחיה חיים טובים באמת, יותר טוב מכל סיפורי האגדות בעולם. כי רק האגדות הם רק ההיבט של כמה טוב בהבנה של האחדות. אבל מי שיבין את זה באמת, הוא עצמו יהיה סיפור אגדה מעליך. ושיהיה לכולם המשך יום יותר טוב מהאגדות, שיהפוך לחיים אמיתיים, ואם תרצו אין זו אגדה. יום טוב, תודה.